הגדול ביותר שיש לנו זה אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. זהו, הבורא יתברך. אבל אחרי זה יש לנו את כל גדולי וצדיקי ומורי הדורות. הגמרא אומרת, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא ישיר דור יתום. יפתח בדורו, כשמואל בדורו, כשמואל בדורו, עד שלא שקעה שמשו של זה, זרחה שמשו של זה. תמיד יבוא מישהו שייתן מענה ויוכל להרים את עם ישראל, כמו שתראו בתקופת השופטים, תמיד נפטר אחד, נכנס אחד, נפטר אחד, נכנס אחד, נכנס זה הדרך. הקדוש ברוך הוא, לא על עם ישראל, תמיד ישיר אותם עם רועה. בפרשת השבוע שלנו, יש לנו את העניין של ותדבר מרים ואהרון ומשה. אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תרעו. ברב מסכת גיטין אומרת, אל תגיעו במשיחי, אלו תינוקות של בית רבן. ובנביאי אל תרעו, אלו תלמידי חכמים. כמה זהירות אדם צריך להיזהר. והווה זהיר בגחלתם שלא תיקבר. תנא באבות אומר, והווה מתחמם כנגד אורן של תלמידי חכמים. והווה זהיר בגחלתם שלא תיקבר. שנשיכתם נשיכת שועל, והקיצתם הקיצת הקרב. שועל רש"י אומר שיניו עקושות. מה זה עקושות? שיניים שלו, הן הולכות ככה, הן קורעות את הבשר. שהקיצתן, שנשיכתן נשיכת שועל, והקיצתן הקיצת הקרב ונחישתן נחישת צרף. מה ההסבר בביתה, במשנה הזאת? המשנה רוצה לומר לנו, הווה מתחמם כנגד אורן של תלמידי חכמים. אתם יודעים, לשבת, להתחמם מול המדורה, זה נעים מאוד. אבל וזה אני מחלתן. אם אתה מתקרב יותר מדי, אתה לא מתקרב. יש פעמים שאדם, הרי אדם צריך שיהיה לו דיסטנס. צריך שיהיה מרחק שאדם יבין, בוא נראה, זה רע. זה שר לפני בן. אתה יודע, של חדיסטס. לפעמים האדם, הרב מדבר איתו בחביבות, באהבה, אז הוא מרגיש שהוא כמו חבר שלו. אז הוא מרשה לעצמו לפעמים לזרוק מילים או לעשות מעשים שלא יעשו. וזה בהווה זהיר מן החלטה שלא תקבל. טעות? ואתה נשרח, אתה מקבל עונש, רק הוא לא ויתר על זה. ויתר הקדוש ברוך הוא על כבודו, ולא ויתר על כבודם של תלמידי חכמים. גם הגמרא, וגם בזוהר הקדוש זה מופיע, שכשעידו הנביא בא לתת סתירה, שכשרובם בן לבן בא לתת סתירה לעידו הנביא, עידו הנביא אמר לרובם בן לבן, על המזלח הזה יישרפו עצמות אדם. הוא לא אמר לו אתה, כי זה מלך, למלך לא מדברים ככה. עצמות האדם הוא התכוון עליו. אז הוא בא לתת לעידו הנביא סתירה. כשהוא בא לתת לו סתירה, יבשה ידו. יבשה לו יד. ואז הוא הבין מה הוא עשה את הטעות שלו. אז מה הוא עושה? אז הוא אומר לו, חנן נא פני אלוקיך. כאילו זה לא אלוקים שלו. תפלל אליו שיחזר את היד למקום. ואז הוא התפלל וחזר ידו. אומר הזוהר הקדוש, גם הגמרא מביאה את זה. מה הוא רואה? שהכניסו צלם להיכל, לא התייבשה יד של אף אחד, במשך כל הדורות. מה שלא עשו, לא התייבשה ידו. אבל כשבא לגעת בתלמיד חכם, התייבשה ידו. שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודם יותר מכבודו. זאת אומרת, רבותיי, שזה לא איזה נידון שאפשר לדון בו ולשאול בו. שם רבותיי לדעת. התגובה היא מהירה. והקדוש ברוך הוא לא מאחר. יש גמרא, מסכת יומא. הגמרא מספרת על רב. רב היה הולך בדרך. בערב יום הכיפורים, מעלה יום הכיפורים, ערב כיפור. היה הולך לאן? לכיוון הטבח של העיר. ראה אותו תלמידו. אומר לו, לאן? לך כעזי אבא. אבא, לשון כבוד. לאן כבודו הולך? אמר לו, סליחה, זה לא לשון כבוד, אבא זה היה שם אמיתי של רב.
אמר לו, לך כזיר אבא, לאן הוא הולך אבא? אז הוא אמר לו, הוא הולך שם, אמר לו, לא, שם יש איזה הטבח הזה, הוא פעם פגע לי, אז אני אקריא את החנות שלו, כשהוא יראה אותי אולי בקש סליחה, יום כיפור, עם ישראל, כולם אדם שלהם רך. אמר לו, עזי אבא לניקת על נפשה, כבוד אדם, הולך לרוב בן אדם? הרי הוא איש עז פנים, רע מעללים, כולם מכירים את טבעו ואופיו. אם הוא יראה אותך, הוא יבזה אותך, ואם הוא יבזה אותך, הוא ימות. למה אני אומר, הרב לא ילך. הוא הלך וחלף על פני החלות, על פני האגליז של אותו דבר. הוא מסתכל על רב ואומר לו, היי, אבא את, זה אתה אבא, לך מפה. עוברת הגמרא בהדה דקפל לרשע. הוא היה בדיוק בשביל עם הגרזן על העצם של הראש של הבהמה, אף לו חתכת עצם ונכנס לו בגרון, קרע אותו, מת במקום. שני צורבה מרבנן דקודש בריך הוא טבע מקרה. רבותיי, תלמיד חכם הקדוש ברוך הוא תובע את עלבונו. הגמרא מספרת על רב נחמן שנפטר. היה איש אחד באמצע הלוויה דיבר אחרי רב נחמן, אפילו במותו, שהגמרא שם מסכת ברכות דנה ואומרת כל המספר המלך אחרי המלך, מספר אחרי העבד. אומרת הגמרא מה קרה? איכשהו היה הולך ודיבר אף גזע מהעץ, פרק לו את המוח ומת במקום. שאני צורבה מרבנן דקוד שבריחו טבע מקרה. יש בני אדם שחושבים שרבנים זה חברים שלהם. זה יכול להיות דתיים, זה יכול להיות חילונים, זה יכול להיות גם חרדים. שתדעו לכם, יש אנשים שחושבים שרב זה חדש להם. תלמידי חכמים שם, מי בכלל? עם מי אתה משחק? תגיד לי, אתה נורמלי? מה? אבא שלי היה, שהייתי מעצבן את אבא שלי, שהייתי ילד קטן, אומר לי, מגרד לך הגוף? אני, אתה רוצה, אני אבוא, אני אחלה אותך, מגרד לך הגוף? תגיד, מישהו פה מגרד לו הגוף? משעמם לאנשים, מחפשים צרות, איסורים, ואחרי זה לשאול למה? יש אנשים שחושבים שכאילו, בואנה, אנחנו מבינים רבותיי מה זה אותם אנשים שהם רבנים, שהם תלמידי חכמים, הקדוש ברוך הוא זה, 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 זה השרים, זה המלאכים, מלכי רבנן. מה? כל אחד יכול לבוא ולהלעיב, ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים? לדבר? להרחיב פיו? ככה ולזרוק מילים? רבותיי, שכל אחד מאיתנו ידע. משה רבנו, מרים הייתה אחותו, והיא הייתה אוהבת אותו כנפשה, ואהרון, אין מה לדבר, רבותיי, זה אהבה שאין, אהרון הכהן זה, זה, זה לב שמניחים עליו את ההורים ותומים. זה לב שמניחים עליו הורים ותומים. הרי משה רבנו לא רצה ללכת לגאול את עם ישראל ממצרים. שבע ימים הקדוש ברוך הוא רודף אחריו, כך גמרא עושה חשבון. גם מתמול, גם משלשום, גם מאז המחלה, בדרך כלל שבע ימים. שלח נביא, תשלח, גם מתמול, גם משלשום, גם משלחם, לא יש דברים על אוכל. מה זה אומר, מה היה הבעיה של משה רבנו? מה קרה? משה רבנו פחד, שהרי אהרון הכהן היה לפניו מנהיג של עם ישראל עוד לפני שהוא היה. ופתאום הוא יהיה מנהיג, הוא ייקח לו לאח שלו. מה פתאום, אני לא מוכן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אתה תלך ותפגוש את אהרון. ורעך ושמח בליבו. אומרים חזן, רבותיי, ורעך ושמח בליבו. אתם יודעים מה זה מישהו שלקחו לו מינוי? תהיה אח שלו, תהיה אבא שלו, תהיה סבא שלו, זה לא משנה מי. לקחת לו את הכיסא, לקחת לו את שרבית ההנהגה. זה משהו שקשה לעבור עליו בשתיקה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא יראה אותך והוא לא יכעס עליך, ושמח בליבו. אתם יודעים מה זה בליבו? זה לא בפנים אומר לך, כפרה עליך, קרה לך, אני שמח. מחשימך, אני שמח, אני קרח. לא, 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 לא הסיפור הזה. בליבו, אומר המדרש, לב כזה של אהרון הכהן, שמסוגל לאהוב את האח שלו, למרות שכביכול אולי הוא לקח לו איזה משהו, איזה מינוי. הלב הזה ראוי שינוחו עליו. מה ינוח עליו? כל ההורים ותומים, שמות של כל שבטי ישראל. ועליו אפשר להיאמר, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה.
רבותיי, האהבה של אהרון לכלול כלל ישראל, הלל אומר, הווי מתלמידיו של אהרון. מי היה אהרון? אוהב שלום. ורודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרב על התורה. אומר בעל התניא, אתה יודע מה זה אוהב את הבריות? אפילו אנשים שהם רק בריות, אין להם דמות אדם, הם בריות, אין להם טעם ולא ריח. הוא אוהב אותה, ומקרבן לתורה. זה אהרון הכהן. אז אהרון הכהן, רבותיי, היה לו חלילה איזה משהו נגד משה? מה פתאום? אהבה אין קץ. ומרים, בזכותה משה נולד. היא החזירה את אבא שלה ואימא שלה אחרי הגירושים. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. מה זה ויקח? שעשה לה בני כוחים שניים. למה? אמרה לו ביתו, אבא, אתה יותר גרוע מפרעה. פרעה גזר על הזכרים, ואתה גזר דף על הנקבות. פרעה גזר, גזירתו ספק מתקיים, ספק אינה מתקיים, שכבדה מתקיימת. גזירת פרעה בעולם הזה שלך, בעולם הזה, בעולם הבא. ילדה בת שלוש מוכיחה את אבא שלה. אמרם, אבי משה שמת בלא חטא. אחד מהאנשים שמתו בעטיו של נחש. מי שלא יודע מה זה עטיו? עצתו של נחש. נחש הקדמוני שהכתיר חווה, שבגלל זה נגזרה גזירת מיתה. זה הסיבה היחידה שאמרם מת. אביו של דוד המלך, בנימין בן יעקב, אמרם עונה. הלו, יש למישהו מושג מזה היה גדול הדור, אמרם אבי משה? והיא הולכת ומוכיחה אותו, והיא צודקת, ואבא שומע בקולה ומחזיר אותה, ומזה נולד משה רבנו. מי שומר על משה רבנו שהוא היה בסוף, שהוא היה בתוך התיבה, מרים, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעש לו. מי שומר עליו? מי אומר לבת פרעה, אלך וקראתי לך בנקת מהעבריות? מי? מי עושה את כל העבודה? מרים. אז היא תדבר על משה רבנו, אח של האהוב. אז מה קרה? ותדבר מרים ואהרון במשה. שתיהם דיברו בינם לבין עצמם. על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה חושית לקח. מה הם מדברים? לא רק במשה דיבר, אך רק במשה דיבר השם. אך רק במשה, גם בא לו גם בנו. למה משה פירש מאשתו? אז מה אם הוא נביא? הוא עזב את אשתו, בגלל שהוא צריך להיות קדוש. שלוש דברים עשה משה מדעתו והסכים הקדוש ברוך הוא על ידו. ואחד מהם זה פירש מן האישה. ואתה פה עמוד עימדי, הסכים אותו הקדוש ברוך הוא. כך מה עושה את שבת? הלו. למה? למה פירש מאשתו? מה? רק משה דיבר השם? גם באנו, ואנחנו חיים רגיל. אהרון עם אשתו, אני עם בעלי. למה משה עזב את אשתו? הקדוש ברוך הוא כועס. ביום כתוב שם, הקדוש ברוך הוא מגיע, ואומר משה, אהרון ומרים, יצאו שלושתכם ויצאו שלושתם. והקדוש ברוך הוא מוכיח אותם קשות. אם יהיה נביא נביאכם, השם במראה אליו אתוודה. מה, אתם משווים את עצמכם למשה רבנו? ואיש משה ענג מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. איך אתם מעיזים לדבר בעבדי במשה? מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? מה זה בעבדי במשה? מה זה התפילות? יש שתי מדרגות של בני אדם. יש אנשים שהם עבד השם. לא תלמיד חכם גדול, אבל הוא עבד השם. איזה ישר, איזה תפילות, איזה יחד שמיים, איזה צדקות. לא תלמיד חכם גדול. יש אחד אחר שהוא בחינת משה. הוא תלמיד חכם עצום. סיני ועוקר ערים. ויש אחד שהוא גם עבדי וגם משה, הכל בו. מדוע יראתם? אפילו אם היה עבדי. חז"ל אומרים, עבדי אף על פי שאינו משה, משה אף על פי שאינו עבדי. היה סיפור. פעם אחד מגדולי האדמו"רים, שבתקופה שלו, שתי תלמידים שלו באו לבקר אותו. באותה תקופה הייתה מחלוקת גדולה בין הרב שלהם, האדמו"ר שלהם, לבין מישהו אחר. תראו מה זה גדולי עולם. הנה הם צופות למרחוק. הם מגיעים לרב ומחכים להיכנס. מי שיודע, זה נקרא להיכנס ליחידות עם הרבי. ככה זה נקרא אצל החסידים. זה אומר, מה, אוף, איזה זכות, יושב לדבר עם הרב לבד. רועדים בפנים. אז הם מחכים בחוץ. הרב עוד לא ראה אותם, הוא קורא לשמש ואומר לו, תגיד, הרב לא יצא החוצה. הוא יודע שהם שם, תגיד לשני אלה שבחוץ, שילכו מפה, הם בנידוי. יבואו אחרי שיגמר הנידוי עוד 30 יום. אלה נידוי, על מה? מי שבנידוי אסור לו להצטרף למניין, אסור לעבוד בתוך דלת אמותיו.
בואי נדעו, 30 יום הם היו בנידון. אחרי 30 חוזים לרבן, הם נכנסים, אומר להם, מדוע לא הראתם לדבר בעבדי במשה? מה? מי דיבר עליך לדבר? אומר להם, אתם דיברתם על הרב שאני חולק עליו, אם אני בי והוא במחלוקת, מי אתם שתדברו בו? אתם השתגעתם? מה, אתם לא פוחדים? מה אתם טוענים? שהוא רק עבדי ולא משה? הרי רש"י פירש חז"ל פירשו עבדי אף על פי שאינו משה, משה אף על פי שאינו עבדי. מה אתם טוענים שהוא לא תלמיד חכם? אבל עבד השם ודאי הוא. קל וחומר שהוא גם תלמיד חכם. מדוע לא הראיתם? על זה הייתם חייבים נידוי. תראו לכם שאתם הייתם חייבים מיתה שבאתם לפה. אני אמרתי לכם את זה בנידוי, והייתם צריכים למות. רבותיי, תבינו, בני אדם לא מבינים. לפעמים יש מחלוקות בין גדולי תורה. תלמידי חכמים. זה אומר בחוב, זה אומר בחוב. ואפילו לפעמים הם יכולים להתבטא אחד על השני אולי במילים. מה הוא אומר? מי הוא? מה הוא? אתה צריך לדעת שאתה לא בתמונה. תדע לך אם נכנסת לשם, אין לך מאיפה לצאת. אותם אנשים חושבים שזו בדיחה, ויש מלא אנשים, אני אומר לכם מלא, שסובלים צרות צרורות, הם לא מדמיינים איפה זה בא להם. הם לא יודעים שזה בגלל שהם מדברים על תלמידי חכמים. הם בודקים את המזוזות, והם בודקים את התפילין. אם יכלו, הם בודקים גם את הספר תורה ואת הכנסת. הם אומרים שזה השכנה מלמעלה, יש לה וחל עין כזאת. הם תולים על הדנת עין של דג, שן של שועל, אף של פיל, אוזן של גמל. אל תשאל מה יש להם על הדלת, קילו מלח, 4 קילו שום. מה הם לא שמו שם? פרסה של סוס, נעל של תינוק. אתה בא לשם, אתה חושב שאתה בבית של מגרש השדים. אתה לא מאמין, אתה בטוח שנכנס למקום של בר מינן, מי יודע איזה רוחות יש שם. אנשים מטורפים על כל המוח. הוא מדבר איתך כמה, 5 ילדים, 7, 9, מספרים נגד עין הרע. כל הזמן, שלשו לעין שם. יש דבר כזה עין הרע בעולם, אבל לחשוב שכל הצרות זה מעין הרע. בגמרא מסכת ברכות אומרת, אדם שרואה שבאים על המסורים מפשפש במעשיו, אמר להם משמש במעשיו, אם לא חיפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. הגמרא לא אומרת, חיפש ולא מצא, יתלה בעין הרע של השכנה מלמעלה. זה לא כתוב ולא ייכתב גם. למה? למה כל דבר הזה אנשים, עין הרע, עין הרע, זה לא נגמר, זהו, זה מה שיש בעולם. אין לך עבירות. לא, עין הרע. פתאום, רק איזה 800 כל יום בערך. לא הרבה. שבעים אנחנו. אתה, אנשים תפרדם סכם. מה הולך איתך? תגיד לי, אתה מעיז לדבר לשון הרע? ועוד על תלמידי חכמים? ואמרה מסכת שבת. כל המספר לשון הרע על תלמידי חכמים, אין רפואה למכתו. שמעתם את הלשון? אין רפואה למכתו. בר מינן יהיה חולה, לא יתרפא. עם מי אתה משחק? הלו, הקדוש ברוך הוא שומר עליהם יותר מעל כבודו. אתה לא מפחד, אתה מפחד לדבר על הקדוש ברוך הוא? בטח. אז איך אתה לא מפחד לדבר על הרב? הרב זה לא הקדוש ברוך הוא, זה יותר! הקדוש ברוך הוא מכפיד על כבודו, אני יותר ממנו! למה אתה מכניס את עצמך לשם, אח שלי? למה? אתם יודעים, פעמים אמרתי לכם, אנשים חושבים, בגלל שהרב הזה דיבר על זה, אז נימו אותו, אחרי זה אמרנו מהם. אתם יודעים מה זה עושה? פעם אמרו, היה פעם איזה מלך אחד, אמר לעבדים שלו, בואו אלה, אתם, אני רוצה לעשות את הקדר שלי, לשבץ אותו באבנים טובות, והשרים שלו היו מומחים באבנים טובות. אתם תחליטו איזה אבנים טובות יקבעו בקדר שלי. הם ישבו ביניהם והתחילו להתפלפל. זה אומר, אנחנו נשים אבן ששמה איזברגל. והוא אומר, לא, ניקח אבן שקוראים לה לשם. הוא אומר, לא, שבו. הוא אומר, אחלמה. הוא אומר, פנינה. הוא אומר, מלעת הוויכוח, שכל אחד מבין באבנים. השני, מה אתה מבין? יש לך מוח בכלל? יש לך קש בתוך הראש שלך, אתה לא מבין כלום. השני, אתה בכלל אבן. התחילו בלעת הוויכוח לזרוק מילים אחד לשני, שרים. עבר איזה אדם מהשוק, וגם אתה אבן. אתה אמרת לא אהבל? שואל אותו השר, שאמר לפני זה לא אהבל? גם אותו אמרת. אמר לו, אני, שמתעסק בקטר של המלך, יכול להגיד, אבל אתה, מי אתה שאתה מעיז להגיד לו אהבל? תתנו אותו. רבותיי, גדולי תורה שמתעסקים בקטרו של מלך, יכולים לדבר ביניהם?
אתה נכנסת באמצע? תשמעו סיפור. סיפור שהיה. היה יעבץ, רבי יעקב עמדין, בן החכם צבי. יעבץ, יעקב עמדין, בן צבי. והיה רבי יונתן היבשיץ. זה היה תקופה בדיוק אחרי התקופה של השבתאי צבי. אז מאוד פחדו. מי שלא יודע מי זה שבתאי צבי, שבתאי צבי היה מקובל גדול, קובל מפחיד. היה צדיק, פצצות. אבל הוא הגיע לרמה שהוא איבד את זה, והוא ציווה על כולם לאכול ביום כיפור, שתבין, לאכול ביום כיפור, והוא רצה לקחת את כולם ולעשות את כולם, לא זוכר, משמעלים או נוצרים, מבין מה שנהיה איתו. בקיצור, אחרי התקופה של שבתאי צבי, כולם פחדו. כל הרבנים פחדו מקמעות, מכל מיני דברים, שלא יהיה עוד פעם איזה קט כזאת. ויעבץ נלחם בכל תוקף בקטע הזה של קמעים. ורבי יונתן היבשיץ, עליו השלום, בא ליערות דבש, היה גאון עצום, צדיק יסוד העולם, מפחיד. הוא היה עושה קמעות. יעבץ יצא עליו, ראינו, זה, התחילו מלחמה ביניהם. זה התלמידים של זה, נלחמים התלמידים של זה, וזה מדבר על זה, וזה מדבר על זה, התלמידים של זה על זה. טוב. אחרי שנפטרו, אז אחד התלמידים אמר לרב, יבוא אליו בחלום ויספר לו מה נעשה בשמיים. הרי בינם יש מלחמה, מה נפסק בשמיים, מי צודק? חכה, לא שבוע, חודש, חודשיים, חצי שנה. אחרי חצי שנה הוא בא אצלו בחלום. אמר לו, נו, איפה? אמר לו, איפה היית עד עכשיו? הוא לא עד עכשיו היה משפט שלנו. ומה עכשיו? מה נפסק? הוא אומר לו, נפסק בשמיים, שגם אני צודק וגם הוא צודק, כי שתינו כוונתנו הייתה לשם שמיים. לנו אין עבוד. אבל כל התלמידים מסביב שדיברו עליי ועליו, כולם בני גהנם. אתם שמעתם מה שאני אמרתי? מה אתה נכנס באמצע? אתם יודעים, פעם מספרים על זה סיפור. פעם היה איזה רבי אחד. התלמידים אמרו לו, רב, יש פה איזה רב אחד שכולם מדברים עליו. שרה שהוא כזה וכזה וכזה, מה הרב אומר? הוא בסדר או לא בסדר? מה עושים איתו? אמר להם הרב, תראו, הרב הזה צדיק. אבל תדעו לכם יותר מזה. אני אספר לכם סיפור ובזה תבינו מה. האריה ביער היה רעב, לא אכל יומיים. הבטן שלו מדברת איתו. שומע ניגונים. רעב, ואין הקומץ משביע את הארי, היא חלפה. האריה צריך איזה שור לתפור אותו, ואז אולי בעזרת השם יוכל לברך בך אחרונה, אולי יש איזה שיעור. אבל בלי זה, זה בעיה. הלך האריה ביער וראה מרחוק את החמור. חמור! כן, אדוני המלך. תגיד לי, אני לא אכלתי יומיים. אני חושב שהפה שלי מסריח, תריח את הפה שלי, תגיד, הפה שלי מסריח? פתח את הפה, אדוני המלך, מצליח? איף, אדוני המלך, איזה סירחות! מה? אתה אומר שהפה של המלך מסריח? קפץ עליו, נותן לו קפה, וטרף זרוע אף קולקול, פירק אותו! אכלת חמור, אבל זה לא יודע, לא הרגיע לו, אין הקובץ מסביע את הארץ. מרחוק הוא רואה את הסוס, והסוס ברעה מה קרה, קלט את התמונה, מראה! סוסיקו, בוא. תגיד לי, בוא תריח את הפה שלי, אני חושב הפה שלי מסריח, תגיד לי, אני לא אכלתי יומיים, אז תריח את הפה שלי. מרחב, אתה אומר, מה פתאום? הפה של המלך ממש מצוין. אתה אומר שהמלך משקר? פפאו, תריח אותו. גם זה, אכל אותו. פתאום הוא רואה את השועל עובר כזה, ככה. זה כינוח שועל ככה אחרי זה עם הכיסא ממש, שיניים, העצמות שלו ינקה את השיניים. אה, שועליקו, בואי נה, מה אדוני המלך? ראי, אני לא אכלתי יומיים, הפה שלי מסריע, בלב שלו אומר, אם משהו כבר לא אכלתי יומיים, תפרת פה גם חמור, גם חמסוס, לא אכלתי יומיים. אז בואי אני אוכל כמוך. בוא תריח את הפה שלי, תראה מסריח, לא מסריח. אמר לו, אדוני המלך, אתה יודע מאיפה באתי עכשיו? מהקופת חולים. לא מריח, סתום לי אף. ומח שלך אתה הלך. אומר להם הרב, תראו, תגיד הפה מסריח, תקבל סטירה. תגיד לא מסריח, תקבל סטירה. אתה יודע מה תגיד? לא מריח, לא מבין, לא יודע, לא מעניין, לא נכנס לזה.
תדעו לכם רבותיי, בן אדם שלא מתערבב בשטויות יצליח. אדם שאוהב להיכנס לתוך, וזה דיברנו לפני כמה זמן, סקרנות הורגת. מאיה, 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 שם, ספר לי, מאיה, מה אכפת לך מאיה? מה אכפת לך מה היה? למה אתה סקרן? יש אנשים, מה זה, מה זה, מה זה? מה זה, פצצה, מה זה, מה זה? מה, מה זה? מה זה, מי? מה זה? מה אתה משוגע? לך מפה! חכה, לפני שיבוא המשטרה, אני חייב לדאוג מה זה. מה, מה זה? אתה רוצה למות? מה השטויות הללו? רבותיי, סקרנות הורגת. לא צריך לדעת כל דבר, לא צריך לשים אוזן בכל מקום. לך משם. אתה רואה אנשים שואלים שלו, מה הבעיה? אח שלי, אתה יכול להיכנס ללשון הרע. אתה יכול לעבור בלשון הרע, אומר על החפץ חיים, בלשון הרע אחד. יש אופציה שתגיע עד 17 להבין. אתה מבין על מה מדובר פה? זה חטא נטורף. בחטא של סקרנות. סתום את הפה שלך. סתום את האוזניים שלך. לך משם. רבי אליעזר הגדול מצווה בצוואתו את הורקנוס בנו. בני, אל תשב עם בני אדם שמספרים רע מחבריהם. כי באותה שעה שמספרים רע על חבריהם, נכתבים בשמיים בשם חבורת רשע. שמעתם על חבורת הזבל? זה חבורת הזבל. למה אתה מתרבב? שומע אנשים מדברים שאנשים לפעמים יושבים באולם, תחילים, הם כל כך מעלים על המנגל מישהו אחר. מה איתו, מה איתו זה? מה שבו, מדובר. למה? תברח משם, אח שלי, אתה רוצה לחיות? אתה לא רוצה צרות? שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אומר הרמב"ם, מה זה פיו ולשונו? גם הזוהר כתב אותו לשון. פיו ממאכלות אסורות ולשונו מדיבורים אסורים. שתי שמירות, אחד על הפה על האכילה, אחד על הלשון על הדיבור. רבותיי, תדעו לכם, זה מביא בעיות. אנחנו צריכים לדעת שגדולי תורה, רבותיי, זה בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. כמו שעם ישראל הם בבת עינו של השם, כל הנוגע בהם כנוגע בבת עינו, תלמידי החכמים שבכלל, אל תגיעו במשיחה ונביאה אל תראו. יש אנשים יושבים במור, אני לא מדבר על תלמידי החכמים. יש לך בבית טלוויזיה? עם שיעור חזוני שכבוד הרב. מה, טלוויזיה? יש לי מסך. איך קוראים לזה? פעם אמרתי LSD, אמרו לי LSD זה סמים. אני לא יודע איך אומרים את זה. ברוך השם, אני לא בקיא. אמרו לי, לא LSD, LCD. אמרתי, טוב, אני לא למדתי את הסימן הזה בשולחן ערוך. LSD, LCD, גיהנם, אני יודע, מה זה? יש לו מסך על כל הקיא. אתה נכנס הביתה, אתה רואה רק מסך. יש לו רמקולים של בוז בצדדים, ווואלה, אם מישהו רוצח מישהו, אתה רואה חגולגולות עפה, אתה רואה את הדם עף, אתה רואה עיניים חולות, שיער בלונדיני, עף ברוח, איזה יופי, את הפח שעולה. ואם מישהו יורה למישהו בראש, אתה שומע את הרמקול, איך זה נכנס ויצא, דו, איזה יופי, הכל מונדס, ברמות שאתה, אתה בתוך הסרט, אחרי אתה על המסך, אין דברים כאלה. יש מה מדברים בחדשות בטלוויזיה? מדברים על תלמידי חכמים? יש תוכניות בטלוויזיה נגד תלמידי חכמים, נגד רבנים, מדברים עליהם ואתה מבין? תדע לך שאתה בפנים, אח שלי. איפה בפנים? בגיהנום אומרים לטבול ולצאת. זה במקווה, סליחה. בגיהנום אומרים לטבול ולא לצאת. הגמרא אומרת שאותם אנשים שמלעיבים בתלמידי חכמים אפמד נידונים בצוער אותה. ראיתם פעם, סליחה מכבודכם ומכבודכם פה? ראיתם פעם ג'ורה? רבותיי, ג'ורה של החמאס. עם כל הלכלוך, אבל זה רותע. כל מבעבע. אתם יודעים איזה ריח? זה רק מהריח תמת באוויר. על העדים. שמים אותך בפנים ומתגנים אותך בתוך זה. אתה הבנת את זה? מישהו רוצה לשחות שם? אני מאמין שאף אחד לא. אח שלי, יש לך כזה דבר, אתה רואה? ארץ נהדרת, ארץ נעדרת. אנשים מדברים על תלמידי חכמים? מה יש להם לעשות לאנשים האלה? אנשים קוראים לעיתון שלהם עיתון הארץ. עיתון עזה. מה הם אמרו לי היום שבעיתון הארץ כתבו? מה, איזה קורבנות גבתה המלחמה? 67 ילדים בעזה. לכו לעזה, אתם כבר. למה הם לא הולכים לגור שם? זה אני לא מצליח להבין. הם כל כך אוהבים אותם, שיכנסו לשם.
שילכו, יעשו סיבוב, נראה איך יקבלו אותם. ראש השבט יקבל את פניהם, ושאר השבט יקבלו את שאר חלקי גופה. מה, אתם לא יודעים את זה? זה פשוט. משוגעים את כל המוח. תגיד לי, אתם מבינים אם אתם מתעסקים, זה חיות, זה מפלצות. סליחה מהחיות שדיברתי עליהם לשון הרע. זה לא חיות, חיות לא עושים דברים כאלה. לא, לא. ואנשים משוגעים, והם מדברים על תלמידי החיים, אתם מבינים? הם מדברים על דתיים. הם מדברים על עובדי השם. נו באמת, זה רציני. אתם מבינים על מה מדובר? צוחקים על גדולי תורה. יש לך איזה כמה חברה לך שקוראים להם בגץ. שש או שבע אנשים ששולטים על כל... הם מבטלים חוקי יסוד בממשלה. הם עושים ככל העולה על רוחם והם אומרים, אנחנו הכי נעלים. הגאווה שלהם זה משהו הזיה, הזיה, הזיה. הם אומרים לך, כולם טמבלים פה, אנחנו החכמים. אתם מבינים מה מדובר פה? זה אנשים הם החוק, הם החוק. הם הצחוק, הם החוק, הם החוק, הם לא יודע איך תקראו לזה. מטורף! ובסוף אנחנו המיושנים. זה דיקטטורה, נשמע. תדעו לכם, רבותיי, זה... זה, זה, זה שלטון דיקטטורי מטורף. זה לא נתפס. את מי תפסו? רבותיי, היה לינץ' בעכו, והיה לינץ' ביפו. את מי תפסו לדעתכם? את אותם שעשו לינץ' בערבי ביפו. ואת אותם שעשו לינץ', סליחה, בלוד? לא טוב, מה? היה על ערבי בבת ים, אבל בלוד עשו על יהודי. את זה שהרג, את אלה שעשו לינץ' בערבי תפסו, ומעניין שאת אלה שעשו, הם לא יודעים מי זה. אין אפילו קצה חוט, מעניין מאוד. מאוד מעניין. איזה יופי. אתם יודעים, הם בעצמם יודעים שהאמת איתנו. זה בטוח, הגמרא אומרת, ואחרי מפיהם ירצו סלע. תראה מה הם אומרים. תשמעו, יצא להם איזה משהו שהם יראו לעצמם ברגל ולא יודעים איך לאכול את זה. הם אמרו שהיה איזה יהודי אחד, שמעתי, לא עכשיו שבוע שבוע סיפרו לי, שאיזה יהודי אחד קיבל מכות וריסקו אותו ערבים, פיצצו אותו. אז השופטים אמרו שזה לא על רקע לאומני. למה? כי הוא לא נראה יהודי. יהודי צריך לראות עם זקן ועם חולצה לבנה. השופטים! מומרים שכך נראה יהודי. זאת אומרת שהשופטים לא יהודים. אתם מבינים על מה אני מדבר? אבל הם בעצמם אומרים. שמעתי השבוע שחבר הכנסת לפיד, זה הלפיד הבוער, הוא שרוצה להבעיר את כל המדינה, אמר שלא יודע איפה הוא אמר את זה, בין, היה אצל חרדים או משהו, הוא אמר ש... הוא, אם אתם רוצים או לא רוצים, אני צאצא של השלה הקדוש. והוא אומר ככה, אני יודע, תראו מה זה ואחריהם, הוא יודע את האמת, אני יודע שהשלה מסתכל עליי מהשמיים, הוא מאמין בהשארת הנפש, השלה מסתכל על השמיים, והוא לא גאה בי, אבל אני גאה בו. וואו. אתם שמעתם? איזה סקופ? רבותיי, השלה מסתכל עליו, אתה מאמין באנשים שמסתכלים מהשמיים? לפיד יודע שהוא ילך לגיהנום. שלא לכם טעות בראש שלכם. הוא יודע שהוא בדרך לגיהנום. הוא יודע שהשלה בגן עדן. הוא יודע שצדיקים בגן עדן. הוא יודע שכל תמידי חיוך לגן עדן והוא ילך לגיהנום. אבל הוא ילך עם זה עד הסוף. כי רשעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. הוא רואה רק את התהילה שלו עכשיו. אני ראש הממשלה, הוא מפנטז לעצמו. אתה תהיה ראש ממשלה בשירותים, אתה תהיה. אתה תהיה אולי שרברב, אולי. בדיחה. הוא ראש ממשלה. אין לו השכלה בכלום. מה הוא יכול לעשות למדינה? ראש ועד בית לא הייתי שם אותו. אתם רציניים? כאילו מה? רבותיי, הבן אדם הזה יודע מה יקרה. הוא מבין מה הולך, והוא הולך על זה עד הסוף. רבותיי, תדעו לכם, כולם יודעים איך יהודי צריך להיראות. כולם! אני תמיד תחומה שאני אביא ואני שוכח. יש לי תלמיד שאני אביא ואני אביא. אתם זוכרים אותו, דניאל חצרים, דניאל הייק. הוא גם גיבוש חצרים. הוא חזר אצלי בתשובה מסרטון קטן, כשהוא היה בן 16.
רבותיי, בתוך קיבוץ חצרים, שכולם שמה, לא כיפור, לא, יודע בכיפור איזה תפילה יש להם? הוא אמר לי, יש חזנית, חזנית, של צדקות טיפלו. חזנית, איזה יופי. ואחרי התפילה היא יורדת, כולם מתחבקים איתה, ויש שם גם אורגן, ומיקרופון, וזה קיבוץ חצרים. והוא חזר בתשובה, כל הקיבוץ היו עליו, אתם לא מבינים איזה לינץ', דוס, פאו, אתם יודעים, זה מלך, מלחמות. הוא שרד את זה. יום אחד, הוא היה איתי, הוא אוהב אותי בחמות שאין דברים כאלה, כל הזמן אחריי, עושה אצלי שבתות בלי סוף, בן בית אצלי. והוא יום אחד נסע עם הבית ספר לפולין, הם הלכו לראות, אתם יודעים, את כל מה שהיה בגטו ורשה, את כל מה שהלך, הם הלכו שם לטיול, לראות את כל הטיול, כמה שאפשר לראות, זה טיול, מי שמגיע לשם מתרסק. אתה מתחיל להבין מי אתה, מי העם שלך, איזה ענקים אנחנו. הוא אומר, הרב, אני רוצה להבין לך מתנה מפה מפולין. צריך מתנה, תתחיל מתנה. כשהוא הגיע, אתם יודעים איזה מתנה הוא הביא לי? הוא אומר, הלכתי ברחוב. אתה יודע, הפולנים מוכרים דברים. כל מיני מזכרות ליהודים. הם עושים אומנויות, כל מיני אומנויות. מה הוא הביא לי תמונה? מה הוא הביא לי? בובה, כזו קטנה, של יהודי. איך אפשר לדעת שזה יהודי? מתי הפולני עושה בובות, וזה המזכרת שכולם לוקחים חילונים, דתיים, יהודי, עם זקן, תלית על הראש, ציציות, ותפילין למעלה. פולני יודע שכך נראה יהודי. מי שבא עם טריקו וכתוב לו פה בוס, אז הוא הבוס, בסדר, הוא בתוך הבוס. כתוב לך פה תומי המפגר, מה אני מבין בזה? שהיית פעם ליד איזה מפגר, מה אני יכול להבין בזה? רבותיי, הלבוש של היהודי מייחד אותו. שלם, שלם ראשי תיבות שן, שם לשון מלבוש. שלוש דברים יחדים אותי ממנו. יש לי שם יהודי, איך קוראים לך? סטיב. תקרא לעצמך קרטיב, יותר טוב. מה סטיב? יא, אתה מדרוק. איך קוראים לך? דינג. ואיפה דונג? תגיד לי מה, אתה פעמון. תגיד לי, מה עובר לך בגולגולת? מה עבר לאבא שלך בשכל בדיוק באותו רגע? לא הבנתי. איך קוראים לך? לי היא. לי היא, או לי הוא, או אליהו. לא להאמין מה שנעשה. לא להאמין. אחד פעם אמרה לי, הרב תברך אותי. מה שמר? הרגע, מנדרינה בת אשכולית. חשבתי שהיא מסתלבטת, הייתי בטוח. מה אתה צוחק? מנדרינה בת אשכולית. אני מתכבח, קורא לה, בטח אבא שלך פומלה, אני יודע מה. זה לא להאמין, זה כאילו אתה נמצא במועצה לפירות הדר, כאילו, מה קרה לכם בבית? איך קוראים לך? חופית, ואחותך? אגם, ואח לך? יער. בואי נה, תפתחו שמורת טבע. אומר לכם, ראשי, נדפק להם המוח, תגידו, איפה אתם הולכים, כאילו? מה הולך כאן? מישהו שיספר לי, רבותיי, מה קרה לבני האדם? תקרא לה, הרב, את יכול לצטט לך על שם? כן. איך אתה רוצה לקרוא לבן שלך? אתם יודעים איזה שמות? מטורפים אנשים! לא, לא, אדוני, אתה אוהב את הבן שלך, אתה רוצה לעשות לו צרות, זה מביא בעיות, זה לא שמות. הרב תמליץ לי על השם אברהם. מה, אתה צוחק על השם אברהם? אתה מבין את השם, איזה שם זה? יצחק, יעקב, ויקרא שמו יעקב, השם קרא לו. שם כתוב, ויקרא שמו, שהשם קרא לו בשם הזה, ואתה אומר, אתה לא יודע לתת שמות. נו, באמת. חבר'ה, אנחנו חקיינים זולים של גויים. חקיינים זולים של גויים. אתם יודעים, לפעמים שאני נמצא בבריתות, כשמגיע לחילונים, אני בבריתות, אני אומר כמה דברי תורה, אני אומר להם, מברכים את התינוק ביום הברית, ואומרים לאבא, איך אומרים לו? כשם שנגנז לברית, גנז לתורה, מצוות חופה ומעשים טובים. מה זה כשם? להם אני מסביר כך, ואני אומר, כשם שנכנס לברית. הוא בברית נכנס בשם יצחק, יעקב, אברהם, אהרון, משה, דוד, שלמה. לא חסרים שמות. שמות יפהפים, שמות יהודים, מקוריים, שורשיים. אני צריך לראות בשדות זרים. מרב, מיכל. חסרים שמות יהודיים אמיתיים.
מה, מה, מה הקשקושים האלה? אני אומר, כשם שנכנס לברית, אמרתי לה, יהי רצון שעם אותו שם שהוא נכנס לברית, ייכנס גם לחופה. אינשאללה יישאר עם אותו שם, שלא פתאום החליט לקרוא לעצמו שם אחר. תהיה יהודי. שם, לשון, מדבר כמו יהודי. למה הסלנג שלך מלוכלך? למה כל מילה זה כללה? למה כל מילה זה תינוף של הפה? אתה לפעמים צריך לסתום את האוזניים ולהגיד, בואי נה, מה זה הג'ורה הזה? מה זה הבן אדם הזה? תגיד, אתה לא מתבייש, אנשים בגיל 50, 60. הנה, שיהיה בריא, רון השבוע סיפר לי. אז כן, אברך נשי. מה, לא טועים בכביש? בן אדם טעה, אמר לך סליחה. זהו, נגמר. הוא אומר, הוא מסכן, הייתי טיפה, יצא עם האוטו, פתאום עבר אוטו, לא קרה לו כלום. אברך צעיר, צדיק. ההוא יוצא, מה אינך עיניים? אני אומר לו, שמע, אתה צודק, טעיתי, סליחה. הוא אומר, אתם לא מבינים איזה קללות. יצא עליו, ומי שיוליד אותך, והבן זה... הוא אומר לו, שמע, אדוני, אני מבקש סליחה. לא, מה סליחה, אתה... למה? בגלל שאני דתי. אתה יודע, מה הולך כאן? מה קרה? מי החדיר את השנאה המטורפת הזאת? לחזור הביתה, אח שלי, אתה יהודי, אתה שונא את אח שלך. תראו לאן זה הגיע. הם שונאים אותנו, השמאלנים, והם אוהבים את הערבים. הם דוגלים בהם, והם... ואחר כך אתה מתפלא על האום. זה לא האום ולא בורג, זה שונא ישראל, זה אימח, שמה מייבד זכרה. זה אנשים רעים וחטאים, אבל מה אתה מתפלא עליהם? זה גוי. פה במדינה שלך תסתכל. אבל אני לא מתפלא, גמרא מסכת פסחים, גמרא מפורשת. גדולה שנאה של עמי הארצות לתלמידי החכמים יותר משנאה ששונאים אומות העולם לישראל. כשאתה שומע את הגמרא הזאת, אתה אומר, חכמים הגזימו. מי שאומר כזו מילה, חכמים הגזימו, אוי לא ואוי לנשמתו. אתה כופר. מה שכתוב בתורה זה בול. חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. אמרו שנאה של עמי הארצות לתלמידי החכמים יותר גדולה משנאה שגוי שונא יהודי? זהו זה. זו האמת. תעשו סלדות באוויר, תפכו את זה כשאתם רוצים, זה המציאות. ואתה רואה את זה, אין לי עינה, איזה שנאה. סיפרתי לכם על ירון לונדון. אינשאללה יטיסו אותו ללונדון, one way ticket, בלי חזרה. יישאר שם. מטורפים אנשים. מה אכפת לי מה קרה במירון? בשבילי זה כמו אסון שקרה אצל הצ'רקסים. הם לא מעניינים אותי בכלל. מה אכפת לי שימותו כולם? שמעתם? אבל בעיתון הארץ כואב להם על 67 ילדים ערבים שהעם שלהם זורק עלינו טילים ואנחנו העם הכי אחמן בעולם עושים את זה עם פינצטה, מישהו אחר היה מרסק אותם, הולכים מתחת לבית חולים שיפה, צריך לשפשף אותם בשיפה, מתחבאים שם כי יודעים שאנחנו לא נראה עליהם. אתם יודעים, מלחמת שלום הגליל, לא אשכח שהייתי ילד, חיילים שלנו כמה נהרגו בגלל שריחמו על אמהות שיצאו להם עם תינוק מתוך בניין, אחרי זה חיילים ריחמו עליהם ואחרי זה מאחוריהם היו מחבלים שפירקו את החיילים שלנו. תראה לתינוק בראש, אחרי שיוחז וניפץ את עולם רכל השאלה, תחתוך מלחמה, דוד המלך יסתכל על מישהו, תחמול על העם שלך, אתה מסתכל על האויב בכלל. רבותיי, חשיבה מעוותים, שכל של טוב, שכל טוב לכל עושיהם, תסתכלו על המלחמות. מלחמות של יהושע, תסתכלו על המלחמות. אמרתי לכם פעם, היה אחד קראו לו אייזנאוור, הוא היה, איך זה נקרא? לטנל, שר צבא, איך זה נקרא? הצבא, שר ההגנה, שר ההגנה של ארצות הברית. הם ישבו ביחד ודנו ודיברו מי זה הצבא, מי זה המעצמה, מי היה הצבא הכי טוב, מי? קם אייזנאוור ואמר, שר הצבא הכי טוב שהיה אי פעם זה היה יהושע. יהושע. תסתכלו על המלחמות של יהושע, תראו כמה עבודה הוא עשה שם. אבל הוא טיפש אייזנאוור, הוא חושב שיהושע היה חזק. הוא פשוט לא מבין שיהושע, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, בסחילת ספר יהושע. מה הבטיח לו? מה אמר לו? אמר לו, תדע לך, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו. כי אז תצליח את דרכך ואז תסכים. הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. בוטה, תדעו לכם, שיש תורה, יש יראת שמיים, יש צוות ירא שמיים, הולכים, חוזרים. כמו שהלכו, ככה חזרו. הולכים שלמים, חוזרים שלמים, לא מת אפילו אחד, לא נפקד ממנו איש.
אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, אם מישהו יבין מה זה ערכה של תורה, מה זה ערך של בני תורה, מה זה ערך של תלמידי חכמים, מה זה ערך של תלמודי תורה. כמו שהגמרא אומרת, שחז"ל אומרים במדרש על בית המקדש שהגויים החריבו אותו, אומרים חז"ל, אם היו יודעים אומות העולם מה בית מקדש מביא להם ברכה, שפע, היו מקיפים את בית המקדש בדובים ואריות שלא יחריבו אותו. וזה שהם לא היו מחריבים אותו זה בטוח, אבל הם היו שומרים עליו יותר מכולם. טיפשים מטופשים. הם הרסו לעצמם. כי בית מקדש היה מחפר גם עליהם. ומוריד להם שפע לכל העולם כולו. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. מה זה גודל של תלמיד חכם? מה זה הערך? כמה צריך לכבד, כמה צריך להוקיר, כמה צריך לירה. רבי עקיבא, רבי שמעון המסוני, גמרא מסכת קידושין. רבי שמעון המסוני היה דורש כל העתים שבתורה. עת, בעלי חבות. אחים ורקים בתורה, אח ורק בעלי מים. עת, בעלי חבות. היה דורש רבי שמעון המסוני כל עתים שבתורה. כל מה שכתוב עת, לרבות, לרבות, לרבות. זה בלרבות את זה, בלרבות את זה. כבד את אביך ואת אמך. עת, זה רבות אחיך הגדול. גם אחיך הגדול, חייב לכבד אותו. שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, פרש. את השם אלוהיך תירא, אימא לה. איך אפשר לרבות מישהו, לירא ממנו חוץ מהשם? אני, זה, לא יודע, אני פורק. אמרו לו שמעון, רבי שמעון המסוני, מה יהיה עם כל מה שדרשת? כל העתים שדרשת, מה יהיה עליהם? אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אני מקבל שכר על הפרישה. אין מה לעשות, אני פורש. כל מה שאמרתי, עזור. עד שבא רבי עקיבא, ודרש, מה אתה מפחד? אמר לו שמעון המסוני, מה אתה מפחד? יש עוד עד, יש כאן, אפשר לרבות. מה? את אדוני אלוהיך תירא, ואותו תעבוד, ובו תדבק, ובשמו תשבע. את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. שמעתם? ריבוי מהבורא. לירא ממנו, לירא מתלמיד חכם. ומורא רבך, כמורא שמיים. ויעמידו באדוני, ומשה עבדו. וידבר העם באלוהים ובמשה. אומר רש"י, איפה דיברו על משה? איפה דיברו על אלוקים? דיברו על משה. מה אומר רש"י? למה אליתונו ממצרים ומדברים עליו? אבל מי שמדבר על הרב כאילו דיבר על הקדוש ברוך הוא, אתה אומר משה רבנו כאלה מילים, אתה מדבר על השם, משה רבנו. אין המצאות, הכל אמת. משה רבנו זה הכל, מה שהוא מקבל מהבורא זה ישירות. תלמידי החכמים לא אומרים מה נוח להם לעשות. יש אנשים חושבים, זה רבנים, רבנים. אוי ואבוי למי שמדבר כך. אוי לו לאותו אדם שעושה זלזול. הרבנים המציאים, הלכות. כמה אומלל האיש הזה? כמה אומללים הילדים שלו שמקבלים כזה חינוך מטורף? כמה הוא מסכן האיש הזה? רבנים ממציאים? בואו ניקח דוגמה הכי פשוטה. אם רבנים ממציאים המצאות חלילה, בר מינן, אין דבר כזה, לשיטתך, הרי הרב שגזר גזרה, למשל חכמים גזרו גזרות, ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת משמרתי, התורה ציווה או ציוותה את החכמים לעשות גדרים וסייגים. חכמים ואמרו, אדוני, שש שעות. תגיד לי, הרב שגזר את זה בעצמו, הרי גם הוא צריך לשמור על זה. מה אתה גוזר גזרות? מחר מחותן. אכלת חד חד גזר, בא לך לאכול איזה גלידה, אתה תקוע שש שעות. אתה רוצה לאכול איזה מאכל חלבי, אתה תקוע. מה, שהרב גזר זה לאחרים והוא פתור? רבותיי, זה אנשים לא חושבים. מה אתה משוגע? הלו, הכל פה מדויק. כל גזרות חכמים, רבותיי, זה מדויקים, וזה מוסכם אצל הקדוש ברוך הוא. וכל מי שעובר על דברי חכמים, כעובר על דברי של הקדוש ברוך הוא. ולא תסיר מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. אפילו אומר לך על שמאל שום ימין ועל ימין ושמאל תאמין. זקן ממרא על פי בית דין עונשו מוות. רבותיי, זה לא בדיחות. הלו, אלה שומרי המלך. אתה משחק איתם. העובר על דברי חכמים חייב מיתה. פעם שאל מישהו את רבי נתן אבא שלי, וזה אני אסיים. אמר לו, תגיד לי, המלך שאל אותו. המלך היה מאוד מאוד אוהב את החוכמה שלו, רבי נתן אבא שלי, גאון עצום. אמר לו, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. איך יכול להיות חכמים יותר גדולים מהשם? לא יכול להיות. אני תראה, כשקדוש ברוך הוא גוזר ואומר, זה איך. לאו, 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 לא לאכול חזיר, לא זה, זה מלכות.
חכמים אתם אומרים שגזרו חייבים לתת? מה, חכמים יותר גדול ממה שאמר השם? אמר לו, אדוני המלך, אני אשאל אותך שאלה. אתם יודעים, תמיד יודעים שעונים בשאלה. פעם מישהו שאל את הרב, אמר לו, כבוד הרב, למה אצלכם כל דבר עונים בשאלה? אמר לו, למה לא? עונים בשאלה. אז עונים בשאלה. אוקיי, אז הוא אומר לו, אדוני, אני אשאל אותך שאלה. אדוני המלך, תגיד לי, כמה שומרים יש לך בכניסה לארמון? לא, לא, מה זאת אומרת, בכל שעה, שתי זקיפים מלכי חבלה, אוי ואבוי, מי שיעבור עם גרזן, תמוח פלאורים. אמר לו, יופי. אז בשער הראשון, שתי זקיפים. עוד שעה, שתי זקיפים. אתם יודעים, קשתות, קשתות של הארמון. עוד זקיפים, עוד זקיפים, עוד זקיפים, עוד זקיפים, שם הצלפים, ו... אבל תגיד לי, אדוני המלך, מי שרוצה להיכנס, מה? אתה צריך רישום. יעבור את הזקיף ולא ישמע. מותר להראות, אתה חושב שזה כמו צבא הגנה לישראל, יש לך רובה בשביל צעצוע? אסור לך לראות שנאמר על תירא ישראל. שוגעים! תן להם רובה מים, יותר טוב. לפחות השפיל שלו בעין, אני יודע, עשה משהו. לא יודע. אל תירא, אשמע יש לך רובה, שיגידו שאתה חי. זה לא היה עצור, זה היה. סיבר לכם. טוב, אז אם הוא יעבור אחד, יורידו לו את הראש. אני אומר לכם, אם זה אטלט, וואלה, יצא לברוס לי. אם שומר אין זכות לראות, זה לא שומר, זה כלום. זה כלום. חייל עומד בערבי, נותן לו כפות. תעיז לגבי, אני שומר. כפות, כפקפים אותם. למה הלכתי לצבא? להגן על המדינה. אני רוצה לראות בארצות הברית שמישהו יעיז. אתם יודעים, בארצות הברית אתה שתי ידיים שלך על ההגל. השוטר אומר לך, פתח את החלון, שתי ידיים על ההגל. אם אתה מוריד יד מההגל, יש לו רשות לבוא אותך בראש. אתם יודעים? ככה זה בארצות הברית. עזרה! לא! מה זה? מת במילוי תפקידו. הבנתם איך זה עובד? אנחנו עזועים. אנחנו אוהבים לבלבל את המוח. יש אנשים, אתם יודעים, רבותיי אוהבים לבלבל את המוח, אוהבים למכור לוקשים. אוהבים למכור לוקשים, אוהבים למכור בדיחות. ומספרים לכולם כאילו זה אמיתי, משלים אותנו. זה כל התקשורת עובדת ככה. אתם יודעים, אני חייב לספר לכם, לסיים את זה בבדיחה. מישהו סיפר לי אותה. והיה איזה, אתם יודעים, יש אנשים כאלה אוהבים להגזים. זה מרוקאי אחד, כבד, צלצל החבר שלו, הוא בצרפת, הוא רוצה לספר לו, יעני כמה הוא זה. מתקשר, החבר שלו נמצא בחיפה, אמר לו, הלו, אלבר, אמר לו, אתה לא מבין, אני פה בצרפת, כל יום הולך לדוג, מה זה דגים ככה? אמר לו, נו, מה? אני מביא אחלה דגים. וואלה, רק ביום האחרון הבאתי דג 23 מטר. 23 מטר, כאילו. מה, יש לך ספינה, מה, ירית בו עם תותח? 23 מטר? אז הוא קולט שהוא מוכר לו תותים. הוא מחזיר לו, אומר לו, אני כל יום אחד פה בנמל חיפה, אתה יודע מה אני מוציא? אתה לא מבין מה הוצאתי רק אתמול. והוא לא הוצאת, הוא אומר לי, העליתי אופניים מלפני 70 שנה עם פנס דולק. הוא אומר לו, 70 שנה פנס דולק? הוא אומר לו, תקטין את הדג, אני אכבה את הפנס. מה אתה מוכר לי תותים? יש לי תותים יותר טובים. 70 שנה פנס דולק בים. איך אם אתה דג 23 קילו, קושייה עליך, לא עליי. תראה, מה אתם עובד? מה אתם מוכרים לי תותים? אתם עובדים עלינו. חבר'ה, יש אמת. באמת יש רק אחד. זה לא איש באמונתו יחיה. אין פסוק כזה. צדיק באמונתו יחיה. ושמור על הפה, שמור על הזמן, שמור על העיניים, שמור על עצמנו כיהודים. נתלבש כמו יהודים, נלך כמו יהודים, נתגאה ביהדות שלנו. הקדוש ברוך הוא ישמור אותנו מכל צרה וצרה ומכל רגע ומחלה. נזכה לישועות גדולות, זכות הצדיקים הגדולים, יגן עלינו ועל כל ישראל. אמן כן יהי רצון.